לקום בבוקר ולהביט למרחקים, לצפות בעננים השתים על קו הרקיע, או ליהנות משקיעות מרהיבות, לחוות את ים תיכון הכי קרוב שיש, להתרגש יחד עם המשפחה או חברים בחוף מדהים של חול זהוב ורחש הגלים כמו בערי החוף המובילות בעולם, לחזור הביתה על המגדל היפה בעיר. בואו להיות חלק מחוויית מגורים ייחודית, מגדל אשדר בת ים. מעל פארק עירוני רחב, במרחק נגיעה מחוף בת ים שוקק החיים, מקימה חברת אשדר את מגדל אשדר. החיים במגדל אשדר יעניקו לכם נוחות וקרבה לכל מה שחשוב לכם בחיי העיר. מרכזי קניות, בילוי ופנאי במרחק הליכה, נגישות מקסימלית אל מרכז העיר, 10 דקות נסיעה מתל אביב וממרכזי העסקיים, וקרוב לכבישי הגישה צפונה ודרומה, דרך איילון וכביש 4. המגדל חולש על קו הרקיע של העיר ומספק תצפית היקפית מדהימה לכל הכיוונים. 42 קומות של מלאכת מחשבת אדריכלית, אסתטיקה חדשנית וירוקה המשקיפה אל הים כבר מן הקומה הראשונה. חוויית המגורים שלכם מתחילה עוד לפני שנכנסתם למגדל, בסיור בגינת הפרפרים המרהיבה, בהליכה או בריצה בפארק הירוק, ואולי בבילוי יומי בים, שממנו חוזרים מרוצים וצמאים הביתה. גולות הכותרת הינן המרפסות, החולשות על הנוף היפה בישראל. מרפסות שמש המעניקות תחושה של התרוממות רוח. מעליות מהירות יובילו אתכם מהלובי המפואר אל הדירות המרווחות, הנהנות מתכנון איכותי ומוקפד, המאפשר חלוקה אידיאלית של חלל האירוח וניצול מקסימלי של שטח הדירה. מגדל אשדר בת ים מאובזר בכל מה שאתם זקוקים לו בכדי להגשים את החלום. המפרט הטכני העשיר של אשדר, שהפך למותג בתחום הבנייה בישראל, ילווה אתכם גם כאן, כל הדרך להנאה צרופה מביתכם מחדש. למצות את החיים, אם אתם אוהבים את הים, אם אתם רוצים לגור בעיר שחרתה על דגלה מתן חינוך מעולה, תכנון אורבני מתקדם ואומנות בינלאומית, מקומכם איתנו. מגדל אשדר בת ים הוא אייקון של איכות חיים. מגדל אשדר בת ים מתוכנן כך שישתלב בהרמוניה עם סביבתו הקרובה והרחוקה, יהנה ממה שיש לבת ים להציע, ויסרטט עבורה קו רקיע חדשני ומרגש. חברת אשדר, שמובילה כבר שנים בתחום הנדל"ן בישראל, מזמינה אתכם לקחת חלק בחוויית מגורים ייחודית במגדל מעוצב על חוף הים התיכון.